אנחנו חושבים זה ממש חשוב, וכל המשפחה שלנו נתנו בגדים וצעצועים, וכולם כולם רצינו לעזור. זה יום עצוב מאוד למדינת ישראל, ואנחנו שמחים לעזור כמיטב יכולתנו. אנחנו ביחד, זה לא משנה אם אנחנו בצפון או ב... במחשבה קצת מה אפשר לסייע, אנחנו כמועדון או הקהילה שסביב מכבי חיפה, הקמנו שתי יוזמות, אחת לאיסוף מצרכים, והיוזמה השנייה היא יוזמה של אוהדים שלנו, שיכולים, שמעוניינים לארח משפחות מהעוטף, גם כן כדי להקל עליהם את התקופה הזאת. מועדון שיש לו קהילה כל כך רחבה בכל הארץ, כולל באזור הדרום, כולל באזור העוטף. יש לנו חובה גדולה, האוהדים שלנו, שאני מצדיע להם על ההתגייסות החסרת תקדים הזאת. אנשים באים לפה ותורמים מצרכים, ומהצד השני נשארים פה כדי לעזור באריזות והובלות וכל מה שמשתמע מזה. ראיתי שפרסמת שאתה מוכן לארח, אז אפשר לחבר לך משפחה? בינתיים במיני חמל שהקמנו לטובת קבלת טלפונים של תושבי הדרום שמעוניינים להתארח, ככל שיתאפשר להם להגיע צפונה, אנחנו נעשה את החיבורים בין האוהדים שלנו. מקווה שלפחות מסעית אחת או שניים אנחנו נשנע היום דרומה. מחר יהיה יום איסוף נוסף. והדבר אולי הכי חשוב זה לשלוח תנחומים כנים למשפחות של נרצחים והחלמה מהירה לפצועים, בתקווה לימים טובים ושפויים יותר.